זה היה הסיפור המשפטי של השנתיים האחרונות, שהגיע השבוע לשיאו, לסיומו. פרקליט הצמרת דוקטור יעקב ויינרוט, מי שייצג ראשי ממשלות, שרים, אנשי עסקים, מצא עצמו לפתע נאשם בעצמו, שוחד והלבנת הון. השבוע הוא זוכה לחלוטין, ועכשיו הוא מדבר. בראיון לכתבנו לענייני משפט גיא פלג הוא מספר על הרגעים הקשים שלו, אבל גורם לנו להיות מוטרדים משתי מערכות שנוגעות לכולנו, פרקליטות המדינה ומערכת המשפט. ביום הבחירות האחרונות לכנסת, דוקטור יעקב ויינרוט, מבכירי עורכי הדין בישראל, קיבל שיחת טלפון מבהילה. עורך הדין ויינרוט אמר נציג הפרקליטות, החלטנו להעמיד אותך לדין באשמה של מתן שוחד. זה טלפון שלא שוכחים אותו. חוץ מבשורה על מוות או על מחלה קשה, זה הטלפון הקשה ביותר. יש בהתחלה מנגנון של חורבן נורא, שאדם צריך להיזהר מפניו, לא להיגרר לתוך התוהו. ומיד אחרי זה מתפתח מנגנון חזק מאוד של הגנה. מנגנון של תגובה מעשית. ויינרוט ארגן מיד צוות הגנה מפואר. 3 משרדי עורכי דין מובילים ייצגו אותו. צוות ההגנה מנה לא פחות מ14 עורכי דין. הייתה התגייסות, ממש התגייסות לטובתי. השופטים שהכירו אותי, תמכו בי לאורך כל הדרך. הם האמינו בי מן היום הראשון. דווקא בשדה שלי זכיתי לתמיכה שקשה לתאר אותה. ויינרוט ייצג את פקיד השומה הבכיר שוקי ויטה בענייניו האישיים. הפרקליטות טענה בכתב האישום כי ויינרוט גבה מויטה שכר טרחה נמוך מאוד, וויטה בתמורה חתם על שומות חריגות עם לקוחותיו האוליגרכים של ויינרוט, מיכאל צ'רנוי וארקדי גיידמק. מה שטענתי זה ששוקי ויטה נמצא אצלי באותו טווח שכר טרחה של שכירים שנכנסו אליי למשרד ושל אנשים שאני הזדהיתי עם עניינם. אני לא גובה מאנשים עשירים או מאנשים שהם מאוד את מה שאני גובה משכיר יום שנכנס אליי. לא היה סוד. אנשים ידעו את זה, אנשים בברנז'ה יודעים מזה, אנשים בפרקליטות ידעו מזה. אחד הדברים שהדהימו במשפט זה סכומי שכר הטרחה שגבית. 15 מיליון שקל, 20 מיליון שקל, זה נשמע סכומים מטורפים. בעניין הזה, זה אחד השקרים הגדולים שהתנפצו במשפט. הרי אמרו שאני קיבלתי את זה על הסכמי המס. אני את הכסף הזה קיבלתי על טיפול מקיף וכולל של 2 אנשים שהיו נרדפים לא רק על ידי הרשויות במדינת ישראל, אלא נרדפים בתחומים, כמעט בכל תחום גיאוגרפי שאתה מכיר. אלה היו אנשים בעלי רכוש של מיליארדים. אלה היו אנשים שלקחו אותי לא רק כדי לפתור בעיה מסוימת, אלא כאיזה, נגיד בשפה המאמית, איזה נינג'ה הכללית שלהם. וכן, מאנשים כאלה גביתי שכר טרחה. המשפט התנהל 2 בכל אותו הזמן דוקטור ויינרוט חדל לייצג לקוחות. אני גזרתי על עצמי מטעמים של היגיינה משפטית, היגיינה ציבורית, לא להופיע בבתי המשפט בתקופה שבה אני הייתי נאשם. לא הופעתי. לא רק שלא הופעתי, אני גם אני מורה באוניברסיטה, אני מלמד ותיק ממה שהייתי סטודנט באוניברסיטאות. בתקופת היותי סטודנט התחלתי ללמד. הידרתי את עצמי משם. הישיבה על ספסל הנאשמים הייתה קשה לוויינרוט. הוא, הדוקטור למשפטים שהכשיר רבים מפרקליטי הצמרת, שהעמיד דורות של תלמידים בפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, לפתע נאשם. לא פעם כך פורסם במהלך הדיונים, תקף באופן אישי את התובעת בתיק, עורכת הדין שרון כהנא. באחד המקרים, הזהיר אותה, את עוד תבכי בגללי. אני לא תקפתי אותה באופן אישי. אני הגבתי על השמצות אישיות ועל ניצול לרעה של במה. במקרה כזה, אני חושב שאדם זכאי להגיב כפי שהוא מגיב. אין זכות לפגוע בנאשם רק משום שהוא נאשם. השבוע הסתיים המשפט. ויינרוט זוכה מכל האישומים נגדו, ממתן שוחד, מהלבנת הון. ברגע הקראת הכרעת הדין היה רושם שהוא מתקשה שלא לבכות. הכל אמרו שאם יזוכה, יצא במתקפה קטלנית על הפרקליטות ובעיקר על פרקליט המדינה משה לדור, שעמד מאחורי הגשת כתב האישום נגדו. אבל ויינרוט הפתיע בתגובה מתונה. השעה הזאת היא שעה של תודה. אני לא רוצה למהול בה שום דבר אחר, ואני אודה לכם אם בזה נסיים. אם היינו יושבים פה בעוד 40 יום,
כלומר, אחרי פרק הזמן שבו הם יכולים להגיש ערעור כן או לא, האם היית מתנסח באופן מדוד פחות? אני אומר לך עם יד על הלב, אם אתה חושב שאני מתנסח בצורה הזאת שאני מתנסח בגלל הערעור, אני אינדיפרנטי לשאלת הערעור. אני יודע מה תהיה התוצאה בערעור. היא תהיה תוצאה הרבה יותר חדה מאשר פסק הדין שניתן על ידי כבוד השופט נויטל. דוקטור ויינרוט, אבל אתה הרי ג'ינג'י סוער וחד לשון, ופתאום אתה מלא בתחושה של פיוס. הסתכנתי. השנים האלה עשו את שלהם. אני אומר לך את זה ברצינות. אני נהייתי יותר ריאלי, תרצה אפילו יותר פסימי. אני חושב שאי אפשר לתקן את כל העולם. אני חושב שאדם צריך להחליט מה סדר העדיפויות שלו. רצו להרוג אותך. להרוג אותך. ודאי להרוג אותך מקצועית. ואתה מתפייס עם האויב. הם לא יכולים. באמת, הם קטנים מדי, הם לא יכולים. אני הייתי חף מפשע. ידעתי מה תהיה התוצאה. ובאמת, עם יד קשורה, הם לא יכולים. אני לא פוחד מהם. הוא יצא כאן לא רק אוליגרכים שהסתבכו, אלא גם את בכירי הפוליטיקאים. את הנשיא לשעבר עזר ויצמן זכרו לברכה, את ראש הממשלה בנימין נתניהו, את השרים צחי הנגבי, אריה דרעי, רפאל איתן זכרו לברכה ואברהם הירזון. ברור לו שהתוצאות המשפטיות הן הרבה פעמים פונקציה של עומק הכיס. אתה מבכירי עורכי הדין בארץ, אתה שכרת את השירותים של כמה מהמשרדים המובילים בישראל. אלה לא כלים שיש לאזרח מן השורה כשהוא נלחם באותו בית משפט על חפותו. זאת אחת הטרגדיות הקשות ביותר של המשפט. אם אתה שואל אותי, אם יש אנשים שלא נעשה איתם צדק, משום שהם לא יכולים לזכות בייצוג של עורכי דין, התשובה היא כן. אין שום דרך בעולם להביא לשוויון בשירותי משפט או בשירותי רפואה. הוא מתעקש שלא לומר את מה שסביבתו חוזרת ומבהירה. ויינרוט ממש רותח מהודעת הפרקליטות, הודעה שחזרה וטענה כי הקשר בינו לבין ויטה היה קשר של ניגוד עניינים מושחת. מה שממש מוציא אותו מהכלים הוא טענת הפרקליטות כי הזיכוי שלו מחמת הספק. בית המשפט פה לא קובע שלא היה בסיס להגשת כתב אישום, הוא קובע שישנה אפשרות סבירה אחרת שמטילה ספק בהרשעה מעל לכל ספק סביר. מנסים באיזשהו אופן עדיין לשים איזשהו כתם עליך, כתם שבית המשפט אולי הסיר. תראה, אני מרגיש שמישהו פה יש לו בעיה בהבנת הנקרא. אני לא יכול להגיד על זה יותר ממה שאמרתי עד כאן. זו בעיה בהבנת הנקרא. למה יש את הבעיה בהבנת הנקרא? אם זאת בעיה כללית או בעיה שנובעת מזה שאי אפשר להפסיד, לא יודעים להפסיד, זו שאלה אחרת. ומהשחקנים הוותיקים והמוערכים על המגרש המשפטי, מדאיג לשמוע לפיכך מה הוא באמת חושב על המערכת הזאת. מערכות פועלות בצורה שקפקא כל כך הצליח לתאר אותה. כל מי שקרא את קפקא לא מתאכזב ממערכות משפטיות. הוא מלכתחילה לא מאמין בהם יותר מדי. הוא לא מצפה מהם ביותר מדי. זאת מערכת משפטית. מפחיד. בכל מקרה, בתגובה לטענות של עורך הדין ויינרוט אומרים בפרקליטות שהם פעלו בתיק הזה כמו כל תיק אחר, על פי מבחן מקובל שהוא אחד ויחיד להגשת כתב אישום, הן לפשוטי עם והן לשועי ארץ, והמבחן הוא הסיכוי הסביר להרשעה. העובדה שזיכויו של ויינרוט הוא מחמת הספק מוכיחה שכתב אישום זה היה ראוי לבירור בבית המשפט. הפרקליטות לא תרתה להגיש כתבי אישום גם בעתיד בכל מקום שבו תשתכנע כי כך מוצדק לנהוג. תגובת הפרקליטות